עוד מעט, המציאות של אלי לפיד, המציאות של אלי לפיד הפעם, יעסקו בהקלטות מעניינות, שחלקן מאוד נדירות, של גלי עטרי, אחרי יום ההולדת שלה, שחל עוד בסוף דצמבר, אבל אנחנו חוגגים את זה היום, למנייננו. ועכשיו אליך, אלי לפיד, עורך ראשי ברדיו מציאות, עם המציאות של אלי לפיד. שלום. היי דן, אתה זוכר שסיפרתי לך שרדיו מציאות, הרדיו הנוסטלגי, יש לו תחנה נוסטלגית לועזית, ואין בה שום שיר עברי? כן. אז זהו, בשבוע שעבר פתחנו תחנה חדשה, עברית בלבד. אז יש לנו עכשיו שתי תחנות ברדיו מציאות, אחת לועזית ואחת עברית. ויש לנו אפליקציה ואפשר לזפזפ בין תחנה לתחנה. אז אתה מוזמן לראות אותה. אחלה. נזכיר שאנחנו לא מתחרים, להפך אנחנו חברים, כי אתם לא ב-FM, אתם באפליקציה, ביישומון יהודי ובאינטרנט, אז אנחנו נהנים לפרגן כמו תמיד, ואת מיטב נכון, המציאות אגב, אנחנו שומעים כאן. כן. אתמול שמעתי בתחנה את בסיירת אגוז, של יגאל בשן ופיקוד צפון, כן. ואין מה נגיד, הלב נשבר. זה נכון, זה נכון. תשמע, תשעה קטעים שכולם, רובם ככולם, גלי עטרי, בשילובים כאלה ואחרים, בשפות שונות, חלקן משונות, לא במובן החלילה ביקורתי, אלא דברים שאנחנו לא רגילים לשמוע. אז בבקשה. אז קודם כל מגיע לה מזל טוב, היא חגיגה לפני שבועיים יום הולדת. מה אנחנו נגיד עליה? אנחנו יכולים להגיד הרבה דברים, אבל הזמן לא יספיק. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותה, ויש לה קול נהדר, ואין סוף לעיתים, ובעצם היא אחותם של שוש עטרי, זכרה לברכה, שהייתה שדרנית על, שדרנית רדיו, שהייתה מודל להרבה שדרני רדיו, ויונה עטרי, שללא ספק הייתה הכוכבת הכי גדולה של שנות ה-50 וה-60, הייתה בלהקת הנחל, בצל ירוק, תל אביב הקטנה, ושוק המציאות, שלמה המלך ושלמה הסנדלר, יוסי חזקיונה, פשוט הטביע את חותמה בשני העשורים האלה, וגלי המשיכה מ-1970 והלאה, עד היום זה לא יאומן 50 שנות קריירה, גלי עטרי, בזכות יונה, הכירה את דוד קריבושה, משום שדוד קריבושה ויונה עטרי היו חברים מאוד מאוד טובים. היא המליצה לו על אחותה, והוא שמע אותה, ומאוד מאוד התלהב מהזקות של הקול שלה. השיר הראשון שנשמע הוא בעצם יש לך השמש, שהתחרה בפסטיבל טוקיו, שנה אחרי שדוד קריבושה זכה עם נעמי, אבל הפעם הם לא זכו, אבל זאת הייתה ההופעה אולי הראשונה של גלי עטרי מול קהל, אם להוציא את ההופעות הספורות שהיו לה בהדסים כשהיא למדה, אבל זאת הייתה ההופעה ממש ממש של מפני אלפים. הנה הביצוע היפני של יש לך שמש. זו גלי עטרי ביפנית, האמת שגם העיבוד של השיר נשמע
די יפני, כלומר הכניסו בו שילובים מהתרבות המקומית. זהו, קצת שונה, בדרך כלל שזמרים שרים ביצועים באנגלית למשל, בדרך כלל זה אותו עיבוד ואותו פלייבק, והם שרים פשוט בשפה אחרת, אבל כאן זה באמת עיבוד אחר לגמרי, ותחשוב, גלי עטרי לדעתי לא הייתה אפילו בת 18. מטורף. זה פשוט ממש. מדהים. ואולי אפילו נלך טיפה אחורה להשתתפות שלה בדואט עם יורם ארבל, שדוד קריבושה הם הקימו את הפרסמון, חברה לפרסום, וגלי עטרי עזרה להקים אותה, היא אפילו הייתה מזכירה למספר שבועות, החליפה מישהי ומאוד מאוד עזרה בעניין הזה. אנחנו נשמע עוד שיר של דוד קריבושה, מתוך אלבום שיורם ארבל הוציא, והנה דואט של יורם ארבל עם גלי עטרי. אני יכול רק לציין את ההשתתפות של גלי עטרי בפסקול הסרט חצי חצי, ששם היא עושה איזשהו קטע ווקלי, גם כן מאוד מעניין, ממש זו תחילת הדרך שלה. אז בוא נשמע את שוקולי שוקולה, שזה הדואט שלה עם יורם ארבל, וזה מתחיל עם הפרסומת. בהתחלה זה היה פרסומת, ואחר כך היא הקליטה את שיר שלם. אז בוא נשמע קצת מהפרסומת, ואחר כך את השיר. שוקולי, שוקולה, שוקולה, דה, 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 דה. באחד הלילות היא דווקא על דלתי, נערה מוזרה עם עיניים בורקות. לא אמרה אף מילה, רק נטלה את ידי, כששאלתי לשמה לחשה לי בסוף. שוקולי, שוקולה, שוקולה, דה, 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 דה. שוקולי, שוקולה, שוקולה, דה, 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 דה. קרן אור של ירח מטעה אל חדרי, בעומדה למולי עפופת מסתורים. גם פניה חיוור בגבע שברירי, לי חשאי מרוח בלחש עדים. שוקולי, שוקולה, שוקולדה, דה, דה, דה. שוקולי, שוקולה, גלי עטרי ויורם ארבל, היה להם מעניין הזה עם האקספרימנטים האלה, אני מתאר לעצמי מה בסוף ה-60, נכון? תחילת 70. כן, כן, בדיוק, זאת התקופה. אנחנו נמשיך עם שיר שהוא פחות מוכר, אבל תכף אני אספר למה אני משמיע אותו, הוא גם שיר מאוד מאוד מדליק, הוא לקוח מתוך הצגת ילדים שקראו לה היכל החלומות, והחשיבות שלו הוא בעצם במבצעים של השיר הזה. קודם כל אולי נספר בקצרה, אני חושב שדיברנו על זה, על העניין הזה של השירים שמועמדים לרוויזיון. ב-1977 אילנית היה לה מה שנקרא קדם פרטי, והיא ביקשה להכניס את ולנטינו לאירוויזיון, אבל הוועדה לא הסכימה עם הבקשה הזאת ושלחה שיר אחר. השיר הזה, שנה אחרי זה, הגישו אותו שוב, וגלי עטרי שרה אותו, קוראים לו כמובן ולנטינו, נסיך החלומות. ואותו דבר קרה עם השיר הללויה. הללויה הוגש ב-78, לא התקבל, וב-79, הכל עובר חביבי שבשמם השיר הזה הוגש ב-78, ויתרו על השיר הזה, וב-79 הוא כן התקבל, וחיפשו מי שישיר את השיר הזה, ואז הרכיבו משהו דומה לכל עובר חביבי, את גלי עטרי ועוד שלושה גברים. אתה יודע, אני חייב להתערב, כי במקרה היום שמעתי, פשוט כי כל כך משעמם עכשיו בחורף, ולא יוצאים מהבית, ובידודים מרצון, גם אם אין מאומתים בקרבך, אז שמעתי תוכנית מלפני עשור כאן בגלי צהל, ציפורי לילה מתגעגעות של שחר סגל ורועי בר נתן, הם ירחו את אף אוזן גרון, זאת אומרת, את הכל עובר חביבי בלי שלומית אהרון, ויובל דור וקיקי ועמי סיפרו שם את הסיפור הבא, זה בעצם מה שאתה מספר עם עוד איזשהו פרט, היה מזל לשיר הללויה,
שהוא לא נוגן ובעצם איבד את, לא יודע איך לקרוא לזה, איבד את זכות ההופעה באירוויזיון, כי השיר היה אמור להיות מושר על ידם באיזושהי הופעה פומבית בהיכל התרבות. משה לוי לא הגיע משום מה, או איחר, או לא יודע, משהו השתבש, הוא היה אמור להיות הפסנתרן, כך הם סיפרו באותה תוכנית, והשיר לא הושמע מעולם, ולכן הם הגישו, קיקי ויובל דור, את השיר ב-79, אבל אז בשל חילוקי דעות, השיר התקבל, לא איתם. קובי אושרת, לפי מה שהם מספרים, רצה שגל יתשיר איתם, בלי שלומית, אתה יכול להניח שזה היה יוצר עוד כאוס, אוהבים לומר, כן? היום? באירוע הזה, ונותרנו עם, עם מה שנותרנו, עם אחלה אירוע, זאת אומרת בסוף, כן, חלב ודבש, וגלי שיחקו. השיר הזה לא הושמע עוד מספר פעמים, הוא היה צריך להיות מושמע, והוא היה צריך להיות השיר האחרון, ולא היה מספיק זמן והוציאו אותו. זה ממש היה מזל שהשיר הזה, בכל זאת הוא היה שיר של הכל עובר חביבי, אבל הוא לא נוגן, ולכן הם הגישו אותו שוב. ומי המבצעים של השיר הזה שדיברתי מאחל החלומות? קודם כל השיר הזה קוראים לב זהב, והמבצעים שלו הם, תראה מה שאתה סיפרת בדיוק, גלי אתרי ואף אוזן גרון. זה היה עוד לפני שהכל עובר חביבי הוקמו, זאת אומרת בלי שלומית אהרון. בוא נשמע את לב זהב ושים לב כמה הוא דומה לשירים של חלב ודבש אחר כך, כמו למשל שיר לשירים. הנה לב זהב. שמש ירח לאור הכוכב יש לו לב, יש רק לב זהב גם לחורף, לקיץ, אביב ולסתיו יש לו לב זהב, יש רק לב זהב לפרחי הלילך, השושן החצב זה הכי חלב ודבש שיש. המתיקות הזאת, החיוביות הזאת, כן. תשמע, זה אמר שטינגר כתב את המילים, וקובי אושרת כמובן את הלחן. והנה, תקדים לזה של גלי אתרי, שרה עם אף אוזן גרון, שכמו שאמרת, יכלו לשיר את זה באירוויזיון, אבל בסופו של דבר הוקמה חלב ודבש. ובעצם גלי אתרי, אתה יודע, התפרנסה, היא לא הייתה ממש בטוחה שהיא הולכת להיות זמרת. עד המהפך הזה של ולנטינו שהצליח ואז יוציא את האלבום, אבל לפני כן היא הייתה דיילת באלעל, ואפילו היא קיבלה הצעה להצטרף לגזוז, אבל לפי דעתי היא סרבה בגלל שבאלעל היא הרוויחה יותר, מה שהייתה מצפה להרוויח בגזוז. אחר כך השתתפה כמובן בשני סרטים של אבי נשר, הלהקה ודיסקוף 99, אחר כך היא בשנות ה-80 היא הייתה גם בשוברים, גם של אבי נשר. סיפרנו את הסיפור של הללויה, אז בואו נשמע את הביצוע שלהם גם בערבית. דרך אגב, אתה יודע באיזה תאריך האירוויזיון הזה התקיים? 79 זה 31 במרץ 79, נכון? בדיוק, ואיך אני זוכר את זה? כי למחרת היה 1 באפריל, ומה הייתה הבדיחה שהייתה בכל ישראל, שמתחו את קהל השומעים? כן, כן. כן, שמעון שיפר דיווח אז מישיבת הממשלה. שהללויה הופך להיות ההמנון במקום התקווה. עכשיו, הקטע הוא שהיה גם אינסרט, היה שם קטע קול של מנחם בגין שתומך ברעיון הזה. בדיוק. אז הנה, בוא נשמע את הגרסה המנצחת עם בית אחד בערבית. הללויה
שהיה היה ומה שעוד לא היה הללויה, בערבית. ממשיכים אלי. יצאה הצלחה ענקית, תשמע, זה שיר הזה הגיע למקום החמישי במצעד הבריטי, שזה לא יאומן, אני חושב, רק האופרים, הרכב ישראלי, עבר אותם, והייתה הצלחה מאוד מאוד גדולה, אבל לא הצליחו לשחזר אותה בהמשך, והיו גם חילוקי דעות בין גלי אתרי למרגן שלמה צח, ובסופו של דבר גלי אתרי פרשה, ולאה לופטין החליפה אותה. גלי התחילה בקריירת סולו עם אלבום שני עם ירוסלב יעקובוביץ', אלבום רוקי, כיאה לאותה תקופה, זו תקופה של טיסלה, בנזין ומני בגר. האלבום הזה מאוד הצליח, ואנחנו נשמע מתוכו דואט שעשו מני בגר וגלי אתרי, דואט פרידה, ואנחנו נשמע את הגרסה האנגלית לשיר הזה. מה, לא רע? לא רע בכלל. כן, ניסיתי להאחז בכנפך. כן, אחת השורות, אחת השורות הזכורות מהשיר הזה בעברית. וכאן שוב באותו פלייבק, כמובן. זאת הייתה תחילתה של קריירה סולו מאוד מאוד מצליחה של גלי אתרי. ממריאה ברוח אחר כך היה האלבום הבא, ואחר כך אמצע ספטמבר, שהניב אין סוף לעתים, כמו למשל אין לי ארץ אחרת. אתה יודע שהשיר הזה הוצא לאריק סיני? אין לי ארץ אחרת. לא התאים לו. לא שלא התאים לו השיר, לפעמים אתה עובד על אלבום ויש שיר דומה ואתה צריך לבחור בין שניים. בסופו של דבר גלי שרה אותו. היה למשל עוד שיר שקראו לו סוף העונה. סוף העונה זה בעצם שיר שהלחין יצחק לפטר, ומסתבר שהייתה לו גרסה מוקדמת לשיר הזה, עם מילים אחרות של אלי מואר, והשיר הזה נקרא לעבר עתה לקריר. אז בואו נשמע את הגרסה המוקדמת, קצת ממנה, של יצחק לפטר, ואחר כך נשמע את הביצוע של גלי אתרי לסוף העונה, איכשהו הופיע באלבום, עם מילים של רוני ערן. ונצא לדרך וצמא העיר ונפליג לעבר התל הקריר שנוצץ בדשא הרך
רוצים בו עליו ובמרחבים בוקר מסתובב כמו פרחה כך נלך תומם כך נצעד רק אני ואת שהעצב מוכר שוב הגיע סתיו אל העיר ילדות גדולות בוחות עכשיו כל שנה בסתיו כל שנה תשמע, הסיפור הוא העיבוד, מכיוון שאצל קלפטר מרגישים שזה קלפטר, וכשגלי שרה את זה, מרגישים שזה משהו אחר, אבל בסוף זה קלפטר. גם המקצב קצת השתנה. כן, נכון, נכון. כן, זה הפך את זה להיט ענק, ואחר כך היה אלבום צעד אחד לפני הנהר, שאני חושב שזה הפסגה מבחינת מחירות של גלי, 80 אלף עותקים, פלטינה כפולה. בשנות ה-80 הייתה איזושהי הפקה של כל ישראל, של רשות השידור, טלוויזיה, מחווה לתרנגולים, ובין היתר השתתפו שם דני בסן וגלי אתרי, תכף נשמע אותם שרים יחד, ובעצם הם שרים את השיר "השמלה הסגולה", שבעצם התחיל את דרכו כ"השמלה הצהובה" בבצל ירוק, שמעון ישראלי ואילנה רובינה שרו אותו, הם לא שרו את זה כי הם הולכים לצאת ביחד, אלא פשוט לצאת לחופשי. הם שיחקו אסירים בתוכנית הזאת של בצל ירוק, אותה תוכנית שהיה השיר המפורסם אדוני השופט היה. בעצם למה הסמלה הצהובה הפכה להיות סמלה סגולה? כי בעצם הצבע הצהוב כבר היה תפוס עם שיר אחר בתרנגולים, והם שינו את הצבע של הסמלה, והנה דני בסן וגלי אתרי שרים את הסמלה הסגולה. הבוקר יבוא, הבוקר יבוא, אנחנו לא נשאר את כל הלילה לפניו, נשב ליד הכביש על שפת התעלה. נתקב על מסעית ברוח הלילית, נראה את הגבעות מתעוררות באור סגול. את חי יצוחק. בקיץ בחלון כשאנחנו נצא ביחד את תלבשי את השמלה הסגולה ואיך תוצפנה שתי עינייך אור כהה את תשלחי חיוך לכל עובר ושב וסיגלית פתאום תפרח בשערך את תזמרי לך שיר שאת מילב שכח את תצחקי אוי זה נפלא, זה נפלא אבל הזמן שלנו אלי הולך ונגמר יש לנו עוד כמעט 3 דקות אז בואו נזדרז עם היתר, אין מה לעשות, זה רדיו. כן, יש לנו פרסומת קצרה שהיא עשתה בשנות ה-70, חוזרים לקובי אושרת, שעשה איתה כמה וכמה פרסומות, וזו פרסומת לפז'ו. ביקשתי מקובי לזהות מי שר יחד איתה, עם גלי, והוא אמר לי שהוא חושב שזה צבי בומס, אז כנראה שזה הוא באמת. הנה זה. פז'ו. הארי בתחבורה. פז'ו. מכונית רבת
יוקרה וז'ו תמיד שומרת על הערך וז'ו מצטיינת בכל דרך נוחות בטיחות שירות עוצמה של האדם וז'ו המכונית שלך הרי בתחבורה וז'ו שמע, יש היום דברים, אבל יש געגוע לפעם, כי הייתה תחושה שהדברים הבולטים, למותגים הבולטים, היו מושקעים. היום מותגים פחות בולטים, משקיעים גם הם, אבל זה לא ברמת גלי. נכון, ואנחנו נסיים ונגיד שוב מזל טוב לגלי אתרי, ושיהיה לה הרבה שנים שמחות והרבה בריאות. ואנחנו נסיים עם חלב ודבש, עם שיר השנה שהיה ב-1980, שנה אחרי הללויה. גלגל ענק הוא במקור, ואנחנו נשמע את הביצוע של חלב ודבש באנגלית, ואיתו נסיים. אלי לפיד, תודה רבה, מזל טוב לגלי אתרי, שוב באיחור של שבועיים, אבל מי סופר? להתראות. תודה, אינה. מעניין שקראו לזה העולם is a turnabout ולא Ferris wheel, שזה המילה שמשתמשים בה בדרך כלל באנגלית לגלגל ענק. אבל מה אנחנו יודעים? טוב, בכל מקרה זה היה נפלא.